טקס. דבר חזק. מדריכים, חניכים. התכנסנו כאן היום בשם מטרה נעלה לטקס החזרת חשבון, סוגרים חשבון, תשס"ח. אנו שמחים שבאתם כולכם. על מנת לשאת דברי תורה ודברי פתיחה אני מזמין את הלל שפונגין. לא, חמרד. מצלם אבל. איפה הגווניה? לא לצחוק, זה לא מתאים. נא לכבד את האירוע. אם אני לא טועה, אוריאן יתקן אותי אם אני טועה. כבר שנה בערך שיש פה חוב שצריך להיפרע, נכון? איזה שנה? שנה זה המילה. יש פה... אוריאן הגנב, אוריאן הגנב. על פי מה שאני שמעתי, יש פה חוב של 2 פחיות ו-27 שקלים, נכון? 22. אני בתור המדש האהוב של אוריאן, הוא קיבל אותי להיות חלק שותף מהטקס הזה של החזרת החובות, ואני גאה להיות חלק מהמהלך הגדול הזה של טקס החזרת חובות תשס"ח. תודה רבה. לפניני דברי תורה ולהוצאת מרגלת מפיו, אני אשמח להזמין את מר שלמה ורדי. הרב הפרופסור, הדוקטור שלמה. שלמה ורדי לרוע יאיר, קום על רגליך שלמה ונשמע מאור פניניך. לעמוד, בוא'נה. די, לא. אני מבקש לעמוד. ישראל אשר בחיים. האמת אני לא יכול להגיד כלום לבעל הטקס כי אני חייב למישהו אחר מניחלים גם שנה. להזמין את האדם שלשמו התכנסנו כאן היום. אגף מזרח. זה מבט של חזון. עוד אחד. אני שמח להזמין את האדם שלשמו התכנסנו היום, אוריאן עמדדי לרוע יאיר, להחזרת החוב הראשון ולשירת ההמנונים. כאן אני מבקש לעמוד. הפחית ריקה. המנונים אחר כך. בוא תמשיך ריקה. הלל, לא נעים ולא יפה. אוריאן, הסיפור הטמון מאחורי החובות האלה, בעצם פחיות, הכל התחיל מזה שהיה לנו תורנות בקיץ, לא הזה, שעבר. ממש בשנה הראשונה שלנו. ניקינו את הסניף, ובאמת היחידים שבאו לנקות את הסניף ובעשו את זה במסירות נפש במשך 3 שעות היו אורי ועומר שיושבים פה. מגיע להם את כל מחיאות הכפיים. שנייה, רק רגע. זה כל הפחיות. מחיאות כפיים סוערות. שלום לעומר, זה עומר. זה אורי. ושמה בספה, תמיר. שלום. אני צריך להחזיר לך 12 שקל. אוקיי, הסיפור השני הוא עם חניך אחר בשם תמיר ביטן. היינו ביום שייט. בקיץ הזה. יותר בקול, אוריאן. דבר למיקרופון. בקיץ הזה באמת במסירות נפש הוא שילם עליי לארוחת אקסטרה בבור גרנץ', באמת היה משביע ביותר. מה אומר ומה אדבר? 22. אל תאמר ואל תדבר. מה מצחיק? אני רוצה להזמין את שלושת ה... לא, אחד. איזה אחד? עומר ונונו! עכשיו תקריא, מה זה אחד? מה זה פה? זה... טקס מכובד. אורי שטרן! תמיר ביטן! לא הגיע לי למקומו! טמבל, הגעת רק עכשיו. תשתוק כבר, שומעים אותך כל מילה שאתה אומר. זה יכול מה שלא עשית. נאומים.
אני מבקש לכבד את המעמד. עומר, תאמר משהו. אני רוצה להודות לאורי הנמדדי על הפחית. 3 שנים אני חכה לפחית הזאת. לא כזה הרבה, אבל בשביל אוריאן. טוב, תודה רבה. הירידה מהצד השני של הבמה. אורי, תאמר משהו בלי הבדיחה של תמיד. אני לא מתרגש, לא האמנתי שהיום הזה יבוא. מה זה הפחית? תודה להוריי שהביאוני עד הלום ולאוריאן. עומר. תודה. 10 שנה אני מחכה לפחית הזאת, לא תקבל כלום. תמיר. עלה לדוכן הנשיאות. בגלל שאתה לא קום מעלה את אמיר ביטן. תודה רבה. פתח את ידיך. לפני שאלת ההמנונים אני רוצה להזמין מבקש לכבות טלפונים או להעבירם למצב שקט, כמו שעשה אני בזה הרגע. כדוגמה לכך... 2 מיליון, לא מיליון, מחר נדבר איתך. אוקיי, אני רוצה להזמין את גלעד ברטורה לשאת את דבר החניך. קום עלי גלעד. אין עוד הרבה מקום. בערב נרגש זה, ואחר הצהריים נרגש זה. שהוחזרו פה 3 חובות. אני קורא נרגשות למר מאיר הומבורגר, שהנגניסט מופרע. אין הרבה זמן, אפילו אין רק זמן. לשפוך את מה שאני רוצה להגיד, גם לי מישהו פה חייב כ-40 שקלים בעבור נסיעה חזרה לטבריה, אני גם מבקש לקבלם בהקדם האפשרי. אני יודע למר נועם וייס אם הוא יוכל לקבל אותם אי פעם. בשאלת ההמנונים הקהל נתבקש לעמוד, עשו כפיים ועמדו. לעמוד, איתן, לעמוד. רגע. אני רוצה להזמין את הזמר של ההמנונים, יותם מלאכמי, לשיר את ההמנונים. אז יאללה. יאללה. עוד בלב פנימה נפש שאולי הומיה ולפת למימה קדימה עין ציון צופיה עוד לא עמדה תקוותנו התקווה בשנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים פה נעבור צורנו חזקו ונתחזק בנו נבנה את ארצנו חזקו ונתחזק. חזקו חברים. חזק ונתחזק. חזקו חברים. חזק ונתחזק. חזקו חברים. חזק ונתחזק. תם טקס החזרת חובות תשס"ח. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שהגיע.